הבאים. זה הולך להיות בית החדש לכם. אתם הולכים לאכול פה חרא. הרבה חרא. מלא גופים של חרא. אני אומר לכם, איזה פה חרא. להפוך אתכם ילדים לגברים. לטירונים. ללוחמים. וחרשנים. לוחמות מלחמה. אתה בטוח כאן? אתה רוצה לבכות חייל? 100% אתה רוצה לבכות? אתה רוצה לבכות? אתה תבכה עכשיו! איזה 20 פה. אפל! תגיד לי! אתה חושב ללכת לישון? הלילה לא. תגיד לי, מה קורה לך? תגיד לי, איזה שניות לקחת בעמוד זון? תגיד לי, מה זה פה שכונה קדימה, אתה לא במקום? בשכונה היה קולה חשבנו היו ימים, היו שכיבות קדימה, אלה קופים קדימה, אין זמן. אני הזכרתי, שלש. אני פה הודעות מהמפרע. חצי דקה, היית בשכפת, נכנסת לחדר של המפחש, הוצאת את המפרע על הגב, עם עוד 3 הקלט ופקס, איתך בעד עוד סט עלת, זכרת עם כל זה לקרבן, שתית למה מלכו לבית הפי. המפקר, פה נראה לי שהבנתי. ששש. כול 6. אתה אומר שהוא בעצם, הוא לא 6. לא, הוא חימש, יכול להיות 6, אבל הוא פשוט עשה 6. הוא לא עשה 6.